אנחנו מתחילים עכשיו עשרת ימי תשובה, שבהם יש תוספות לתפילה, ובהם יש כאלה שהן פשוט מעכבות את התפילה, אם אדם חלילה לא אמר אותם, הברורה ביותר זה המלך הקדוש. ולמה זה כל כך משמעותי? כי אנחנו בימים אלה מדברים על מלכות השם בעולם, נוכחות השם בעולם, בתוכנו, בעולם כולו, ויש... בשעת מצוקה, בשעת גאוגלות, מלכות וקדושה זה תרתי דסתרי. מלכות הולכת עם מעטפות, עם תככים, עם שחיתות, עם כל הנחמד, דברים הנחמדים, ולא עם קדושה. יש גם כן עוד דבר שחשוב, שהמלכות הולכת עם משפט. לכן חשוב מאוד לומר המלך המשפט, ולכן גדול מהשיטות אם לא אמר המלך המשפט, לא יצא יד החובה. אל תחשוב שמדובר פה על מלכות אחרת. מלכות עם משפט, מלכות עם קדושה. זה המלך שחדורים עליו, המלכות שדורים עליה בעשרת ימי התשובה. הוא בכל אופן הכולה באמת. יש עוד דבר שעוד חשוב להדגיש, שקדושה הולכת עם חיים. אנחנו אומרים ברוך אתה השם מחיי המתים לקדישך מן הריצח. ברוך אתה השם מחיי המתים אתה קדוש. למה? כי עלולים לחשוב על אלפים אנשים, קדושה וחיים זה לא הולך יחד. חיים יש בהם כל מיני מורכביות. הוא מסר נפשו על קידוש השם, אז הוא קדוש. אז מחדשים לנו בתפילה ואומרים לנו שקדושה וחיים הולכים יחד. ושים אנך קידושים. זה קדושה וזה חיים. או קידוש על שבת. שכל אחד ידע שאין קידוש אלה במקום סעודה, שאתה אוכל, שזה חלק מהחיים, או יין אפילו, כן? קדושה הולכת עם עוצמת חיים, עם עוצמת מלכות, זה קדושה אמיתית, על זה מדברים, לא על משהו דמיוני. ואנחנו ברוך השם מרגישים לכם כבר בדרך לזה, יהי רצון שנזכה לראות את זה בחוש עין בעין, אמן ואמן. אמן.